אנחנו נתחיל ללמוד עכשיו לפתור משוואות אי-רציונליות, או מילים אחרות, משוואות כאלה עם שורש. יש לנו משוואה כזו, שלב ראשון אנחנו רוצים לפתור. הבעיה שלנו זה שיש שורש. איך אפשר להיפטר מהשורש? על ידי פעולה הפוכה, כמו שפותרים כל משוואה, על ידי פעולה הפוכה. אנחנו נעלה אגפים בריבוע. שימו לב שאני אומר אגפים, כרגע יש לנו בעצם רק אגף שמאל ואגף ימין, אז אין בעיה. נעלה אגפים בריבוע, זה בריבוע, אז גם זה יהיה בריבוע. לא חובה לשים סוגריים, אבל נתרגל. מה קורה כאשר מוציאים שורש ואז מעלים משהו בריבוע? למשל, 4 בחזקת 2 ואז שורש. 4 בחזקת 2 זה 16, שורש ל-16 זה 4. חזרנו לזה. מה קורה כאשר אני מוציא שורש ומעלה בריבוע? אני אוציא שורש, זה 2, ואז אני אעלה בריבוע. 2 בחזקת 2 זה 4. מילים אחרות, שורש ריבועי וחזקה ריבועית מבטלים זה את זה, ונשאר לנו רק הבפנים של השורש. הבפנים של השורש זאת אומרת רק x ועוד 1. שווה זה, רגיל, 5 בריבוע זה 25. עכשיו קיבלנו, נפטרנו מהשורש, ועכשיו יש לנו משוואה שפשוט צריך להעביר אגפים ולפתור את זה. x שווה 24. אבל בזה לא נגמר. ההערה היא שבמהלך פתרון, כאשר אנחנו מעלים בריבוע, לפעמים נוספים לנו פתרונות נוספים שאינם נכונים. הדבר שאנחנו צריכים לעשות זה אחרי שפתרנו את המשוואה, לגשת למשוואה לפני שעלינו בריבוע. למשוואה לפני העלה בריבוע, לזו כמובן, ולראות אם הפתרון בסדר, אם הפתרון מקיים את המשוואה. שימו לב, לא מדובר פה אם זה בתחום ההגדרה או לא בתחום ההגדרה. זה לא העניין. יש תלמידים שאומרים לי, אבל בדקנו זה בתחום ההגדרה. זה לא קשור. אמרתי לכם, לפעמים נוספים פתרונות לא חוקיים כתוצאה מעלה בריבוע. אז בואו נציב. 24 ועוד 1 זה שורש, זה 25. שורש של 25 זה באמת 5, ולכן התשובה היא בסדר חוקי, תשובה x שווה 24. אני עובר לשאלה הבאה. ביי בינתיים ולהתראות.